3, 4 שלום לכולם וברוכים הבאים לסגז, פודקאסט הסרטים הישראלי הראשון שיש בו מעל לפרק פיילוט אחד. היי, אני יובל, מוכר יותר בחוגים הווירטואליים בתור יובל המלך, וכמו שאללי אמרה, ממי, אני לא יודע מה אני עושה. אני דיור, ואני לא אוהב קניבליזם בסרטים שלי. אני מורדי, ואני כן אוהב קניבליזם בסרטים שלי. יפה. זה דווקא מגניב. אז אנחנו באמת לא יודעים מה אנחנו עושים. זה לא מאוד. פרק פיילוט 3 כבר. עד שנצבור 100 צפיות ביוטיוב. אני חושב שאני אמשיך לקרוא לזה פרק פיילוט עד שיהיה פרק אחד שאני לא אסנע. הבנתי. אוקיי. אנחנו ממש טובים. מה, זה כזה פרק פיילוט 50? כן. יש לנו רעיון מגניב. אני כן חושב שאנחנו סבבה. אני חושב שבאמת אנחנו סבבה. אבל כל הזמן יש לנו... אני שומע את הפרקים שלנו ואני די נהנה. אבל זה הקטע, אני חושב ששלושתנו היחידים שנהנים מהם. עוד לא אמרנו את הדעות האמיתיות שלנו על יהודים, אז נראה לי עדיין בסדר. כן. אני רק רוצה להעביר שהסיבה שאני לא אוהב קניבליזם בסרטים שלי, זה כי כל פעם שיש קניבליזם, אז נהיה לי זקפה רצינית מאוד, ואז אני צריך להפסיק את הסרט ולשחרר קצת אנרגיה, אתם יודעים? איזה כיף שזה על הדקה הראשונה של הפודקאסט. נכון? זה אסור בדימוניטייזיישן. אני באמת, כל השלוש שבועות האחרונים, אני לא רוצה להגיד שאני מתרכז רק בפודקאסט, כי בוא, יש לי חיים וזה לא יותר מדי זה, אבל כשיש לי זמן פנוי, אז הדבר שאני מנסה לעשות, זה להוסיף, יש את כל הפודקאסטים האלה שמחולקים לסקשנים, אתם יודעים על מה אני מדבר? כאילו לעשות שזה יהיה מחולק לכזה סרטים? לפרקים, כן, כדי שאם מישהו לא מעניין אותו לשמוע על וונקה, והוא הגיע לדבר האמיתי שזה אפקט הפרפר, אז הוא יוכל כזה לדלג ישר לאפקט הפרפר. הדבר הכי קרוב שהצלחתי לעשות זה כזה בדיסקריפשן של הפודקאסט, כתוב את הדברים ואתה יכול לראות. אבל מוסיפים את זה לתוך כאילו אמיתי בספוטיפיי. אז זה הקטע, אי אפשר למצוא ביוטיוב איך לעשות את זה בספוטיפיי. כן. טוטוריאל. אין לזה טוטוריאל. אין איזה בחור הודי שכאילו אומר לך איך לעשות את זה? לא. חבל. באמת חבל. קיצר, מה הם יעשו עכשיו לצופים? אם מישהו מהמאזינים שלנו יודע איך הולכים את פודקאסטים בספוטיפיי? יודע מה לעשות עם עצמו ורוצה להגיד לנו, יודע מה הוא מחפש בבת ישראל, שיגיד לנו. הוא מוזמן לפנות אליי בפרטי, ואם הוא ילד הוא גם מוזמן לבקש בפרטי את הטלפון שלי, כמו שאמרתי בפרק הקודם. ילדים, אם הוא ממש קטן הוא יכול לקבל גם את הכתובת שלי. כן. טוב, אבל זה סך הכל פודקאסט בסדר, פרק פיילוט 3. כל פרק יש לנו בעיה בסאונד, אגב. שזה קצת בעייתי, כי הפורמט היחיד הוא סאונד. מתישהו אני אקנה מיקרופון, ואז אני מיקרופון שלך סבבה. לא, הפרק שעבר, הבעיה העיקרית שלי הייתה, אם אתם שומעים את זה, אני אירי רצח בפרק הקודם. כן. אבל מה? זה אחרי שניסיתי להוריד רצח בעריכה את האיריפ. זה היה הרבה יותר איריפ לפני. נכון. כמה אנשים שמעו את הפרק פיילוט השני? בסביבות 40 ומשהו. וואו, זה עדיין מספר מרשים. רק בספוטיפיי? אני חושב שזה, כאילו בוא נגיד ככה, אני לא חושב שמישהו שמע אותנו באמזון מיוזיק. אני לא חושב שמישהו ראה אותנו גם ביוטיוב, נראה לי ספוטיפיי. לא, ביוטיוב יש לנו 12 צפיות לפרק הקודם. אבל זה אנחנו. נראה לי גם. לא, זה כל פעם
כל פעם אני עשיתי שטויות עם הדיסקריפשן של הפרק השני בספוטיפיי, כדי לנסות לעשות את הסקשנים האלה, וכל פעם לא הצלחתי, אבל כתוצאה מכך מחקתי לגמרי את הדיסקריפשן, אז עשיתי קופי פייסט מיוטיוב, נראה לי זה כל ה-12 צפיות שלנו. הגיוני מאוד. אתה צריך לשרות את הת'אמניל כל כאילו חצי שעה, כדי שהאלגוריתם יאהב אותך. שים פרצוף של מיסטר ביסט. נראה לי אנחנו קצת... בוא נשים בת'אמנייל פרצוף של מיסטר ביסט. נראה לי שזה שלא שומעים את הפודקאסט שלנו, שלא מאזינים לו, הופך אותנו לקצת מסכנים. הייתם אומרים את זה? לא. מסכנים שכאלה אפילו. וואו, איזה סגווי. לא, אבל שנייה, רגע. יש עוד זמן. אני המנחה. אני רק נתתי רמז. כן, למה שהולך להיות פה. אני כן חושב שאנחנו צריכים להוסיף לת'אמנייל תמונה של מיסטר ביסט. לכל הצופים בבית שעוד לא יודעים על מה הפרק הזה ושלא קראו את הטייטל, קיבלו קצת ספוילר לטובת כן. פילרנו את נושא השיחה. אוקיי, אפרופו ספוילרים, מסכנים שכאלה, סרט שכל האנשים בעולם ראו כבר. עכשיו גם אנחנו. כן, גם אנחנו. גם אנחנו. מסכנים שכאלה הוא סרט על אישה שהשתילו למוח של התינוק של עצמה, ספוילרים, והיא בעצם לומדת על העולם ומתפתחת כדמות. זה התקציר שכתבתי. לומדת איך לחיות בסוסייטי. היא לומדת איך לעשות מלא סקס. פודקאסט הסקס. לומדת שבנים זה עם קצת מסובך. אגב, ראיתי ממש איזה חצי שנייה אני חושב מהטריילר. אני לא רציתי לראות הרבה כי אני כן אהבתי סרטים אחרים של הבמאי ואמרתי טוב אני גם ככה אראה את זה. אבל מהמעט ראיתי שם את וויליאם דפו והוא היה כאילו נראה לי כמו פרנקנשטיין, וידעתי שאמה סטון היא השחקנית הראשית, אז אני ממש יום לפני שהוא יצא אני דיברתי עליו עם איזה חבר שלי מהמשרד, ואני ממש אמרתי לו תשמע, לפי איך שאני מכיר את הבמאי, זה כנראה על פרנקנשטיין שהיא כלואה בבית שלה ומזדיינת מלא. ודי צדקתי. נכון. שזה הטריילר. אני הייתי אומר שזה יותר... אני לא ראיתי את הטריילר. הייתי יותר מגדיר את זה בתור פרנקנשטיין הבת הפמיניסטית. יש לבן שפירו ביקורת על הסרט? הוא צריך סרטון של איזה 40 דקות שהוא כזה, לא זה לא סרט טוב כי יש לו חופש מיני. מותר לעשות סקס. זה באמת מצחיק כל כאילו הביקורות של חצי כוכב כזה בלטרבוקס, זה כאילו קוראים לזה סתם פורנו. את האמת שנדבר על זה, נדבר על... בלי להעליב, אני חשבתי שליאור ישנא את הסרט הזה והוא יגיד שזה סתם פורנו. וואו, אתה סתם הייטר שלי ואני לא יודע למה. לא, אני לא הייטר שלך, פשוט בדרך כלל אתה לא אוהב דברים מהסוג הזה. אני לא מסכים, וגם תראה, הסרט עושה את זה בצורה מאוד כאילו מתעסק... לא, כן, אני לא חשבתי שאתה תחשוב שזה לא חכם, אני פשוט לא חשבתי שזה הטייפ שלך. גם כל האנשים שכותבים את זה באמת כנראה לא ראו את הסרט, כי נכון שזה לוקח חלק גדול מהסרט, אבל לא הייתי אומר שרוב הסרט הוא עירום וסקס, כאילו... אבל זה סרט מאוד כאילו... אבל איזה 40% ממנו. או לפחות כאילו פרוז... 40% זה אפילו כבר רוב. כן, אני... כשהסרט התחיל, ראיתי אותו עם אחותו של מורדי, אגב. וכשהסרט התחיל, אז אני כזה אמרתי לה, תקשיבי, זה... כאילו ממש בכמה פריימים הראשונים, אני אמרתי לה, אוקיי, זה הסרט הכי מוזר שראיתי בחיים שלי. זה הסרט הכי מוזר שראית בחיים שלך? לא נראה לי. הוא כזה פאקינג מוזר, אני לא מצליח לחשוב. הפריימים הראשונים שכאילו... לא המצעים האלה, כאילו אני מתכוון לכאילו,
כשאתה רואה, אני חושב שאמרתי את זה כשוויליאם דפו עשה את הגרפס הראשון. נכון. אוקיי, נכון. כי זה דברים כאלה שלא מוסברים בכלל. כן, לא, אני מאוד מאוד אוהב את זה שהסרט הוא כזה over the top, שאתה אפילו לא, כאילו בהתחלה כשוויליאם דפו הוציא את הגרפס, אז כזה אמרתי, אוקיי, חייב להיות לזה הסבר, וכן טכנית הסבירו את זה, אבל הסרט היה עובד, לא, הוא ממש אומר למה זה ככה, כי אבא שלו הוציא לו את המיצי עיכול או משהו, לא זוכר מה, כשזה כבר מגיע לשלב של ההסברים, אתה אומר, אוקיי, אני לא צריך הסברים לסרט הזה, זה פשוט אווירה שבנויה כזה over the top, שאתה באמת לא שואל את עצמך יותר מדי, יש את כל החיות האלה. אבל אני חושב שזה דואליות טובה, שגם הסרט מוזר בשביל שלא תחשוב על זה יותר מדי, אבל גם הוא יספק לך הסבר הגיוני ללמה הדברים הם ככה. כן, לא, נכון. אבל גם דברים, כאילו אין חורים בעלילה יותר מדי, כן, זה לא סרט עכשיו, זה גם אין יותר מדי עלילה, יותר התפתחות של דמות, אבל גם אם יש, נגיד, אחד הדברים שהכי קל לחשוב זה כזה, הם החליפו לבחור בסוף הסרט את המוח עם מוח של עז, והוא אוכל עשב וכזה, אבל כן, גם אני חשבתי על זה. לא חושב כזה, רגע, אבל הוא לא יכול להקל את זה, הוא בן אדם. כאילו, אתה לא חושב את זה, כי הסרט כבר אומר לך, אוקיי, אין לך מה לחפש בשלב הזה. אני מנחש שהם עשו משהו כמו Human Centipede עליו. מה אמרת? אני מנחש שהם עשו משהו סגנון Human Centipede על הבחור. יפה. סרט השואה האהוב עליי זה Human Centipede 3. אני רק רוצה שנייה להסביר, אני לא רוצה להתפזר לכיוון הזה יותר מדי, אבל אני אסביר לכל המאזינים בבית. The Human Centipede 3 זה סרט לא טוב בכלל, אוקיי? במיוחד יחסית לסרטי שואה, שהרבה מהם ממש טובים. כן, אתה חושב שג'וג'ו רביט יותר טוב? אז תומכי פלסטין בטוויטר החליטו... נראה לי אחד, פלסטין אחד. לא, אני ראיתי את זה מלא. אני חושב, מורדי, אני חושב שהראשון הטריל, אוקיי? ואז אנשים פשוט לקחו את זה ברצינות. ואני לא חושב ש80% מהם ראו את הסרט עצמו. הם פשוט אמרו את זה כי זה מה שהם מתוכנתים להגיד. טוב, כן. Poor things. מסכנים שכאלה. כן, אז אני חושב שכאילו מה שיפה בזה שכאילו הם יוצרים את הסביבה, כי כל סרט יכול ליצור לך סביבה מוזרה וזה, ואז להגיד, אוקיי, אז אני לא צריך לחשוב על זה, אז כל סרט הוא טוב, נכון? אבל מה שיפה בסרט הזה, זה שכאילו, יש שם את השורה שוויליאם דפו אומר שהוא יצר סביבה ידידותית וכיפית לאמה סטון, כן, כדי שהיא תתפתח, וזה בדיוק הסרט הזה. הסרט הזה הוא פשוט לוקח דמות של אישה שהיא כאילו לא יודעת כלום, ופשוט לומד אותה, נותן לה להתפתח, וכל שאר הסביבה המוזרה הזאת היא סתם סביבה סינתטית בשביל הדמות הזאת, שזה יפה. אני אהבתי את השורה הזאת, כאילו בשורה אחת הם מסבירים למה אני לא יכול לבקר את הסרט לרעה. יפה. אני מאוד אהבתי את הדימוי של כאילו הדמות של וויליאם דפו לאלוהים, וכאילו היחס גם של וויליאם דפו לאבא שלו, כאילו הוא היה אלוהים, זה היה דימוי שהוא מאוד יפה בעיניי. אני לא, כאילו אני כן חושב שיש מחשבה מאחוריו, ואני עדיין לא פיענחתי אותו יותר מדי. אז אוקיי, אבל בניגוד לנגיד פבלו והילד שעומר ברייט חושב למטה, אני מוצא לך את זה מהפודקאסט, ליאור.
שסוריאליזם, למה? אל תוציא בבקשה, למה שתוציא את זה? שסוריאליזם זה לא משהו שאתה אמור לחשוב עליו כי פשוט אין שום היגיון בסרט, ואז הוא רושם, אני בדרך כלל לא אוהב להסביר את הסרטים שלי, סוריאליזם זה משהו שצריך להישאר בגדר המסתורין. הסרט הזה, כאילו, אתה מבין שיש פה מחשבה, ואתה כאן כדי לתת, כאילו, קודם כל לנסות לפענח מהבמאי, אבל גם כאילו לתת לזה משמעות משל עצמך. אבל זה גם כן, זה לא יותר מדי סוריאליסטי נראה לי. כן, לא, יש לזה מבנה, זה לא עכשיו סרט של צ'רלי קאופמן, יש לו מבנה מאוד מוגדר, פשוט כל הסביבה עצמה היא סוריאליסטית כזאת. כן. היא כזה, מרגיש כמו חלום כזה קצת. זה סרט מאוד ליניאר, מסכים שכאלה, כאילו יש קו עלילה שהולך כאילו לרוב בכיוון אחד, ולא כאילו חוזר על עצמו יותר מדי, אבל זה עושה את זה כאילו בדרך מאוד טובה. כן. אני מסכים. אני חושב שהסרט פחות סוריאליסטי, משהו פשוט מלא באלגוריות ודברים שאתה אמור לחשוב עליהם במהלך הסרט. אבל הוא גם מלא בדברים שאתה לא אמור לחשוב עליהם. זה החלק... אני אוהב את הדימוי הזה שהמצאתי לפני 3 שניות של המרגיש כמו חלום כזה, כי זה כזה פשוט מוזר. אתה לא אמור נגיד לחשוב על הברווז שהוא חזיר יותר מדי נראה לי. או על זה שהוא ליטרלי הכניס אותה בתוך, שהיא בורחת עם המחזר שלה, ואז נמאס לו שהיא כל הזמן בורחת ממנו, אז הוא פשוט מכניס אותה לתוך מזוודה והם הולכים על שייט. אתה לא אמור לחשוב על זה שכאילו, איך? אתה פשוט זורם. כן, למרות שזה עוד פרקטי יחסית. גם הברווז הזה זה כאילו, זה ניסוי. אם אתה חושב על איך הוא הכניס את המוח של התינוק לתוך האישה, אז אני מייחס שהוא יכול גם כן לחבר ברווז לכבש או משהו. זה כזה מצחיק, זה שהוא לוקח את התינוק, את המוח של התינוק ומכניס אותו לתוך הראש שלה, זה כאילו... המוח של התינוק לא פשוט משמעותית קטן מדי לגולגולת, כאילו הוא פשוט צף שם. אולי הוא בנה לו כזה, כאילו עושה קול כזה. זה פשוט מצחיק, זה פשוט מצחיק, ואתה לא אמור לחשוב על זה יותר מדי, אתה פשוט אמור לזרום עם זה, וזה טוב, כי הסרט כאילו well established that, כאילו. כי זה לא מנסה להיות חכם גם כן. כן, זה מנסה להיות פשוט מוזר וזה מצליח, וגם כאילו לגבי המוח של התינוק, אני אישית חשבתי שכאילו בסוף הסרט היא הולכת להיות בהיריון מכל הזיונים והסגס. אגב אמרתי סגס בגימל, זה השם של הפודקאסט. וכאילו היא תהיה בהיריון ואז היא תתאבד, כי היה שלב שהיא מתחילה להיות בדיכאון, אז חשבתי שזה מה שהיא. וואי, אם זה היה קורה הייתי שונא את הסרט רצח. לא, אני הייתי בסדר עם זה, אני כן יותר שמח עם הסוף שקרה הוא יותר כיפי. כאילו אני לא אהבתי את הסוף דווקא. הסוף הצחיק אותי. אני לא אהבתי את הסוף גם. אהבתי את הסוף שהיא נפרדת מהדמות של וויליאם דפו של האבא שלה, אבל לא אהבתי את הסוף שהם כזה עושים סיום של שרק שהם כולם יושבים ושתים פינה קולדות, והבחור שהיא שונאת שהחליף את הראש הרבז וזה כזה ואז היא קורצת למצלמה ונגמר הסרט. את זה לא כל כך אהבתי. מרגיש לי שזה הולך... אני אהבתי את זה. שנייה. אוקיי, כן. שזה הולך כאילו נגד הדמות שלה, כי כל הסרט היא עובדת על דברים כמו אמפתיה ודברים כאלה, ואז בסוף הסרט זה פשוט כאילו וואו, אני שונאת אותו ובואו נשעבד אותו, ועכשיו כאילו אין פה אף שימוש וזה צחוקים. לפי דעתי היא כאילו, אז אני לא מסכים איתך, כי היא לא רק לומדת אמפתיה, היא לומדת מוסר ומה זה טוב ומה זה רע, והיא לומדת להיות בן אדם. רגע, כן, שנייה. היא לומדת גם המון פילוסופיה מאוד ספציפית שאני קצת קראתי כאילו אחרי הסרט, אבל אני לא הולך עכשיו לנתח את זה מהבחינה הזאת, אבל כן
כן לבמאי ששכחתי איך קוראים לו, יורגוס לנטימוס. כן, אז איזה הוא כאילו שם מגניב. מכניס המון רפרנסים לדברים גם בסרטים אחרים שלו, שאתה אמור לחפש אחר כך, והיא בסופו של דבר לומדת מוסר, ולא רק אמפתיה. אוקיי? בהתחלה היא לומדת אמפתיה, בהתחלה היא רואה את האנשים העניים בחוץ, ואז היא אומרת כזה, אוקיי, אז צריך לעשות משהו רע שהוא לגנוב, ולהביא להם זה, אבל לאט לאט היא לומדת דברים כמו השלכות ועונשים, ואז זה הרבה יותר הגיוני, שכתוצאה מזה, כתוצאה מזה היא בעצם מענישה בן אדם שקולה אותה בצורה לא מוסרית. לגמרי. אבל זה לא האנשה, הם היו יכולים פשוט לתת לו למות. נכון, אז זה היה עדיף אפילו. כאילו, זו בחירה מוזרה. אבל זה לא מצחיק. אז גם הסוף לא היה מצחיק. אני חושב אבל לגבי מה שאמרת, שזה גם כאילו פשוט תהליך ההתפתחות של הבן אדם. קודם כל הוא לומד אמפתיה בסיסית, ואז כאילו כשהוא גדל, הוא לומד מוסר, הוא לומד פילוסופיה, הוא מפתח דעות, הוא מפתח כאילו אישיות. כן, אני מסכים איתך. זה גם כזה תירוץ טוב כאילו לראות כזה דמות שואלת על דברים בסיסיים, כאילו אתם מבינים, בחיים של המבוגרים. זה הזכיר לי מאוד את סוויס ארמי מן, במובן הזה של צריך כזה להסביר לה מה הדברים החשובים וזה, למרות שהיא מבוגרת ויש לה הבנה של מבוגר, אבל עדיין צריך להסביר לה הכל, והיא עושה טעויות וזה, וכאילו הדמות שלה היא מאוד מזכירה את הדמות של מני, של הנק, של מני, אני לא זוכר. איזה ראש... מני, דניאל רדקליף. אני אוהב את הקונספט הזה של סרטים, שפשוט לוקחים חמר ומלמדים אותו דברים. כן, אבל יש הרבה סרטים שעושים את זה בדרך מאוד גרועה, כמו שאם מסכימים שכאלה, כאילו הקונספט של מוח של תינוק בתוך אישה מבוגרת, זה קונספט שרואים במדיה ורואים את זה כאילו בהרבה מקומות, ולרוב זה לא טוב, וזה נגמר עם כך שכאילו יש איזה גבר שמאוהב בה בגלל התמימות שלה, או איזה משהו כזה שרואים את זה בסרט הזה גם כן. לא, כן, ברור, אבל בסרט יש ביקורת גדולה מאוד על זה. כן, בדיוק, וזה לא שזה סרט טוב ולא גרוע. אבל גם ברור שכאילו, שלא התכוונתי שכל סרט בקונספט הזה, או כל מדיה בקונספט הזה, תהיה טובה, כן יש דרכים לעשות את זה טוב, וגם אני מסכים כאילו לגבי זה שכאילו, הענק הירוק, אז הוא מאוהב בה בגלל בגלל שהיא ילדה קטנה, שהיא ילדה קטנה, אז זה גם לא לגמרי זה, כאילו יש בסרט הזה שורה אחרת של כאילו להראות שזה הכל היה בסאבטקסט, ויש פה ביקורת מעבר לזה, זה לא רק זה שהיא ילדה קטנה, זה שהיא לא חופשייה ואפשר לשלוט בה, זה התמימות שלה בעצם. הוא כזה אומר לה, מהשנייה שפיתחת מודעות עד קוץ בתחת שלי, משהו כזה. כאילו זה לא מזה שהיא התבגרה בהכרח, כאילו זה כן, בסופו של דבר נובע מזה, אבל ולכן הוא כל כך כועס כשהיא כאילו יוצאת מהשליטה שלו ופוגשת חברים ולומדת ומתחילה לקרוא וכאילו מפסיקה להיות ילדה, מפסיקה להיות פשוט תעתוע שלו, או כשהיא פשוט בליסבון, כשהיא יוצאת וחובה חוויות משל עצמה ולא רק עושה רק מה שהוא אומר לה. כן, זה שהיא לא רק כאילו חפץ מיני בשבילו כשהיא מתחילה להיות בן אדם. זה דרך מאוד מעניינת לחקור כל מיני רעיונות פמיניסטיים, כן. נכון. אני גם אהבתי מאוד את הסאונדטרק. אוקיי. נכון. אין לי יותר מדי מה להגיד עליו, אבל אני כן כאילו, בדרך חזרה הביתה שמעתי אותו בספוטיפיי, ויש לי כמה קטעים שאני יותר אוהב וזה. פשוט יש לו סאונד מאוד ייחודי ומאוד מתאים לסרט. כן. אני לא רוצה להגיד את ה-obvious שכאילו כולם מדברים עליו בסרטונים ביוטיוב שלהם, שזה כאילו מתחיל, הסאונד מתחיל מפגר ואז לאט לאט נהיה יותר נורמלי.
אבל שווה אבל זה להגיד את קורה. זה למען צופים בבית. לא למען- נראה לי. קודם כל תפסיקו להגיד צופים, הם אבל מאזינים. צופים, לא, ב', צופים אבל זה מה אם יותר הם צופים מדי. ביוטיוב? אני לא מאמין שיש בן אדם אחד בעולם שאנחנו מקור המידע הראשי שלו לגבי משהו. ברור שיש. אני חושב שאולי כן. אולי לגבי כמה זמן ג'ורדן פיטרסון היה בקומה. ברוסיה. נו, איך הם היו יודעים שמת כל שוקק? בלעדינו. איך הם היו יודעים מה זה כאן? איך הם היו יודעים שהבמאי של ליידי בולר זה... מה השם זיין שלו? את אחותו. ג'רמי לא, פוגל. שהוא ממש בקטע של S&M, והוא ממש אוהב שנשים שולטות פה וקושרות אותו. כן, המשחק של אמה סטון בסרט הזה, עוד משהו על דיילי ווייר שאני חושב שחידשנו למעריצים, זה שהבחור מדיילי ווייר שהוא חצי אינדיאני היה בסרט שהוא מייקל עושה את ה... נולס. כן. כן, מייקל נולס עשה את הגיי סקס. אנחנו ליטרלי דיברנו על זה בפרק הראשון. אני יודע, נו, נכון. אני אומר, זה עוד משהו מה הם שחידשנו היו כנראה יודעים? לצופים בבית. כן, זה משהו שמאוד חידש לי. את האמת שרוב המידע שלי על הדיילי ווייר מגיע ממורדי, אבל בסדר. איזה כיף. מורדי כבר- המומחה שלנו לדיילי תעקבו ווייר. אחרי באינסטגרם לעוד מידע טוב על דיילי ווייר. כן, קיצר, המשחק של אמה סטון בסרט, כאילו המשחק של כולם היה ממש סבבה, מעבר לסבבה, כן? אבל המשחק של אמה סטון היה, כאילו בחיים לא ראיתי אותה משחקת ככה. נכון. כל סצנה באמת התפתחה, זה מה שהתחלתי לדבר עליו בפרק שעבר כשדיברנו על המועמדויות לאוסקר. כל סצנה כל כך התפתחה, ואתה יכול להרגיש את זה. נכון, אתה מרגיש ממש את ההבדל, אבל את ההבדל הקטן והנכון בין סצנה לסצנה. ואם אתה לוקח את ההתנהגות שלה בתחילת הסרט, ואת ההתנהגות שלה בסוף הסרט, למרות שיש הבדל משמעותי מאוד, כן? כי זה כאילו, מתי שהיא הגיעה לסוף הסרט וזה, למרות שיש הבדל משמעותי מאוד, אתה עדיין יכול להרגיש שזאת אותה הדמות. אבל גם כן נכון. היא לא עושה בהתחלה שהסרט סתם איזה חיקוי של אוטיסט מפגר. שזה כאילו משהו שהיה יכול לצאת מזה והיו חכמים ולא עשו את זה. דווקא, פשוט השקיעו מחשבה. כאילו השקיעו כן. מחשבה ומאמץ. כן, אהבתי את כל הזוויות המוזרות, גם אם הן לא אומרות כלום, כי נגיד, אוקיי, דיברנו בפרק שעבר על סולטברן ועל זה שהצילום מנסה להיות ייחודי, אבל תכלס לא אומר כלום. גם אני חשבתי על זה כשראיתי את הסרט. אבל גם בסרט הזה הם עושים, יכול להיות שזה כן אומר משהו בסרט הזה, אני לא אהיה מופתע אם כן, אבל גם אם זה לא אומר כלום, זה שפתאום זה בעין הדג, וזה שפתאום זה עדיין מוסיף למוזרות של הסרט, זה לא סתם כדי לראות אומנותי, זה שהסרט כדי מתחיל לעצב בשחור את לבן. העולם הזה, כן. אבל פישי זה גם כן, אבל זה לא שהסרט רואים את מתחיל, הרבה. זה שהסרט מתחיל בשחור לבן הרבה יותר קל להסביר, כי זה מתי שהיא הייתה כלואה, ואז אחר כך. כן. אבל גם כן, כאילו, אם אמרלד פנל הייתה מוצאת את זה והייתה עושה סרט שלם רק בפישי, כאילו, זה גרוע. כן. הם לא משתמשים בכל הסרט בפישה, הם משתמשים בזה בדברים מאוד ספציפיים. נכון, וזה שייך שם. וגם המעבר בין השוטים בסגנונות השונים ממש טבעי, ואתה כאילו, אתה שם לב אבל לא שם לב באותו הזמן, אתה מבין? כן, העריכה ממש ממש טובה. גם ראיתם סרטים אחרים של הבמאי? לא. אני ממש רציתי לראות את הלובסטר ואת הפייבורט ראיתי, את הלובסטר עדיין לא, ואת שאר הסרטים שלו שמתי כזה בוואטשס, למרות שלא שמעתי עליהם כל כך הרבה. אז הסרט האהוב עליי שלו נראה לי, חוץ מפורפינג, נראה לי פורפינג זה הסרט האהוב עליי שלו, אבל זה דוג טוף. זה סרט יווני, הוא במה יווני. זה על כזה הורים שקולעים את הילדים שלהם בבית, והם כבר מבוגרים, אבל הם כאילו מתנהגים כמו ילדים, כי הורים שלהם לא מלמדים אותם איך להיות מבוגרים, כאילו הם מביאים להם מידע לא נכון על העולם, וזה אחלה סרט, הוא מאוד הזכיר,
כאילו היו בו המון חלקים, היו בפור פינגס, במסכנים שכאלה, המון חלקים שמזכירים לי את דוגטוף, וזה גורם לי לחשוב שכאילו, אוקיי, לבמאי הזה יש סגנון מאוד מאוד ספציפי, ויש לו פאשן לדבר מסוים שהוא רוצה לחקור, אני שמח. אני חושב שגם הדמות של המלכה ב-The Favorite, היא קצת מזכירה, כאילו בצורה מאוד שונה, אבל היא קצת מזכירה את הדמות של בלה בפור תינגס, כאילו באימפולסיביות ובצורה הילדותית שהיא מתנהגת. כן, יש לו הרבה... אבל הוא לא כתב את מסכם שכאלה. הוא כתב את הסרטים האחרים שלו? הוא לא כתב את התסריט. של מה? של פור תינגס. של פור תינגס זה מבוסס על ספר. לא, זה מבוסס... אז זה הקטע. זה מבוסס על ספר, אבל הוא עדיין בחר לעשות סרט מבוסס על הספר הזה. זה כמו שצ'רלי קאופמן עשה אני חושבת לגמור עם זה. הוא מצא משהו שהוא יכול לפתח. אני, אגב, התחלתי לקרוא את הספר, את הכמה עמודים ראשונים, וזה כן ספר עם המון... לכן אני חושב שאני רוצה שהוא יזכה באוסקר לתסריט מעובד, איך לקרוא לזה? Best Adapted Screenplay. כן. הטוב ביותר, כי יש המון מהטון הזה, אבל הוא עדיין יודע מה הוא רוצה לקחת ולחקור יותר. אני מסכים, אני גם מסכים עם הדוגמה של, אני חושבת לגמור עם זה, למרות שלא קראתי את הספר. זה חר הספר, אגב. ואני חושב שאפשר לעשות את זה עם הרבה סרטים שמבוססים על ספרים, למשל מועדון קרב או אמריקן סייקו, שהם כאילו מבוססים על ספרים, חלקם אפילו ספרים טובים, אבל הם מאוד לוקחים את זה לכיוון שלהם, ובמאי כאילו אפשר לראות שזה סרט של הבמאי הזה, ודוגמה ספציפית שאני רוצה להתייחס אליה, זה סרט שאני מאוד מאוד אוהב, סברין, שהוא מבוסס על ספר שלא קראתי, אבל אני בטוח שהספר יהיה מאוד שונה, כי לסרט פשוט יש סגנון מאוד מאוד ספציפי, שאני חושב שכאילו לא יכול אף פעם להתרגם בספר. זה לא בהכרח שהספר מאוד שונה מהסרט, פשוט הבמאי בסופו של דבר בחר לעשות סרט על הספר הזה, כנראה שיש לו חיבור כלשהו לרעיונות מהספר. כן, וגם כאילו, כשאתה מביים סרט, אם אתה במאי טוב, אז אתה מכניס כאילו המון אישיות לתוך זה, גם אם לא כתבת את התסריט, וגם אם זה כאילו אחד לאחד מספר, לא, ברור. אז, כאילו, אז אתה תרגיש את ההבדל. ברור, כן. אבל נראה לי להגיד שכאילו, אני לא ראיתי טוב. ספציפית אגב, אבל להגיד שזה כאילו הסוג דברים שהוא מביים, זה אולי לא בדיוק יהיה נכון, כי כאילו דוגטוף הוא אני לא יודע אם הוא כתב את זה. כן, הוא כתב גם כן את דוגטוף. הוא כתב את דוגטוף, וזה אתה מאוד יכול להרגיש. בוא נגיד ככה, דוגטוף זה סרט יווני, אוקיי, שמדבר ביוונית. פור פינגס, מה זה אומר על הסרט? זה סרט כאילו אמריקאי שמדבר באמריקאית, בסדר? מסכים שכאלה הם לא מדברים באמריקאית. הם לא מדברים באמריקאית. הם מדברים בהוליוודית. הם מדברים בבריטית. אוקיי, אז הם מדברים בבריטית, סבבה. אבל הסרט אמריקאי, לא? הסרט מופע באירלנד, נראה לי. טוב, לא משנה, הבדיחה הזאת הלכה רחוק מדי, מדברים באנגלית. כן, מדברים באנגלית, אבל באירית נראה לי תכף. זה סרט שהם מדברים באנגלית, וכאילו, למרות שזו שפה אחרת וזה, אתה, אם יגידו לך שזה אותו הבמאי, אתה לא תהיה מופתע בשום צורה. אתה מבין? לעומת זאת, אם יגידו לי שבמאי אחר, שיש לו הרבה סטייל, כמו נגיד טים ברטון,
יראו לי, לא יודע, את ביטל ג'וס, או לא יודע מה, ואז יראו לי את הסרט דמבו 2019, אני לא אבין בשום צורה איך זה אותו הבמאי. כן. נכון. רוצים לדבר קצת על המסרים הפמיניסטיים של הסרט? נראה לי שזה חלק חשוב. סבבה. כאילו... בנות מותר להם לעשות סגס. סגס הוא פודקאסט הסרטים הישראלי הראשון שמכיר במין הנשי. שמכיר בזכות של המין הנשי? להיות קיימות. להיות קיימות. אני חושב שדיברנו על זה קצת, על איך כאילו אפשר לחקור המון נושאים פילוסופיים שכאילו הם מובנים אליהם דרך נקודת מבט הזאת של ילד, ואני חושב שהם עושים את זה מאוד טוב במסרים הפמיניסטיים של כאילו לעשות כאילו צ'אלנג'ינג בסטטוס קוו ולמה דברים הם כמו שהם בצורה כאילו פטריארכלית, למרות שבדרך כלל אני לא אוהב להשתמש במילה הזאת, אבל אני חושב שהסרט הזה כאילו הוא צורה טובה להראות כאילו כן סוג של פטריארכיה וכאילו איך נשים מדוכאות בחברה בצורה כזו או אחרת, וכאילו למה כאילו גם כשגברים שולטים נגיד בבלה, הם עושים את זה בצורה כל כך טבעית שזה גורם לך כזה לחשוב אוקיי נכון ככה המציאות, ואז פתאום נכון בלה מסבירה כזה למה שאני אעשה את זה, ואז אתה כזה באמת למה שהם יעשו את זה. אבל גם כשהיא עושה את הזנות זה לא, הם מראים את זה בתור כאילו מה שזה, יש את האישה הזקנה הזאת שמאוד בבירור לא מתייחסת אגב היא הפחידה אותי, הגוף שלה הפחיד אותי. נראה לי זה היה בכוונה יובל. כן, לא, אני סתם אומר, כן, אמרתי, סליחה. אבל כאילו זה מראה גם כן כאילו את תעשיית הזנות ודברים כאלה. כן. זה קצת כאילו מרגיש טאבו לעשות את זה בהרבה מובנים, זה עוד לא משהו שכל כך מקובל. נכון. במיוחד שאתה חושב שהיא ילדה. גם הם עשו את זה בצורה חכמה של, כאילו אני מרגיש שבימין עושים כזה, כל מי שזונה הלכת לגיהנום כי נשים מחרב אסור להם לעשות סקס, ובשמאל אומרים כזה, כן, תעשיית הסנות, כאילו סקס וורקר, זה כל כך משחרר וזה, ובסרט הזה, מה? אומרים את זה, אבל, כן, זה שהופכים כאילו, שחקניות פורנו וחשפניות, לא, בסדר, הבנתי על מה אתה מדבר, בקטע פרוגרסיבי, בקטע פרוגרסיבי זה ממש נורא, אבל בכל מקרה, הם כאילו לא הולכים לקיצון, הם כאילו אומרים, כאילו הם עושים בדיחה על זה שהם כאילו קומוניסטיות, ואומרים I'm my own, נכון, my own means of production, וכאילו בקטע של אני יכולה לעשות מה שבא לי כדי להרוויח כסף, אבל גם נתייחס לצורה שכאילו זה, אתה לא בוחר להיכנס למעגל הזנות, וזה כאילו מאוד נצלני ומאוד פוגע במי שעוסק בזה, ומציגים כאילו מציאות מאוד תלת ממדית ומורכבת. גם כאילו, כן, זה גם כאילו מאשים יותר את העולם שגרר את האנשים להגיע לזה מאשר את האנשים עצמן. לא הופך אותן בהכרח לגיבורות, אלא למסכנות, זה מה שקרה להם. מסכנים שכאלה. מסכנות שכאלו. וכן, וגם קודם כל כאילו כאילו בלה מגיעה לשם בתור ילדה בערך, כאילו, כן, בתור... וזה מראה כמה קל לילדים להישאב לתוך, לא בהכרח מעגל הזנות, אבל דברים תובנים. כאילו לנצל אותם. כן. היא פשוט באה לשם, ואז זאת היא אומרת לה, אני יכולה להרוויח כסף על סקס. כן. וכאילו, כן, וכאילו גם, ולא עושה את זה בגוד וייב, סך הכל כאילו, אתה כן מרגיש רע בשבילה בחלקים מסוימים, אבל אתה לא דואג יותר מדי, היא עושה את זה בראש שלה בתור ניסוי, והיא סך הכל מפסיקה כשהיא רוצה להפסיק, וזה לא הופך כאילו לפורנו עינויים כזה, אתם מבינים? נכון, כן.
זה אחד מהחלקים הכי מצחיקים בסרט גם כן לדעתי. כן, אני חושב גם. כאילו היא משתלטת קצת שם על ה... כן, היא אומרת כזה לבנים לשים בושם וכזה, ותכלס, למה זה אני לא ממש קורה גם אהבתי בעולם את האמיתי? הסצנה. אני לא יודע למה, אני מקווה שתסכים אותי, שאני חושב שכאילו אחת הסצנות שהכי אהבתי זה כשהיא כאילו עושה את הנוהל החדש הזה, שהיא מספרת בדיחה, והוא ממש צוחק וכזה, לא הרגשתי, זה הרגיש לי מאוד, כאילו, אני יודע שסיטואציה מאוד לא חמודה, אבל זה הרגיש לי כאילו ממש חמוד, כאילו ממש מאוד הולסם. מאוד לא, כן, הולסם, בדיוק. זה סרט, זה מה שיפה בסרט הזה, הוא מראה, לא משנה כמה דיכאון אתה יכול להגיע, זה גם למה אני אוהב את הסוף, הסרט הזה הוא פשוט feel good vibes כאלה, הוא פשוט לוקח, הוא סאטירי בצורה שלו, לוקח את הדברים הכי מזעזעים שאתה יכול לחשוב עליהם, ומרגיע אותך לגביהם. נכון. זה כמו הבחור מהסירה שמלמד אותה פילוסופיה, לוקח אותה לראות את האנשים המסכנים, וכאילו האנשים אומר לה המסכנים בסוף, שכאלה, אני מבקש. המסכנים שכאלה שהם כאילו מציגים אותם אפילו כסוג של כאילו כמעט כבר לא בני אדם מרוב המצב שהם הגיעו אליהם, כן. ואז בסוף הוא אומר לה, כן, כאילו עשיתי את זה רק כי אני מקנא בך, כי זה נכון, זה לא תמיד, לא, אבל אתה צוחק, אבל כאילו יש בזה משהו. לא, כן, בסדר, אבל זה עדיין מוצג בצורה די מצחיקה. נכון. הוא עושה את זה בכזה נונשלנטיות, הוא גם שחקן מאוד טוב, הוא עושה את זה בכזה נונשלנטיות, שכזה, לא, אני סתם עשיתי את זה כי אני שונא את זה שאת שמחה כל הזמן. הוא גם כן ביים סרט שאני מאוד אוהב. כאילו, והוא אומר, כן, כאילו, אולי אני חושב שאין מה לעשות, אבל זה לא אומר שבאמת העולם הולך לאבדון ושהכל חרא, כאילו, בסוף תמיד, כאילו, אפשר לסתכל על זה בצורה אחרת, וזה גם, בלה אומרת את זה בעצמה, שהיא בוחרת להסתכל על דברים בצורה שונה, ולא כאילו להגיד שהכל אבוד. בדיוק, כן. כן. וזה גם מה שהיא עושה אחרי זה, כשהיא בוחרת ללכת עם כאילו, עם בעלה לשעבר, כדי לראות איך החיים שלה היו, ואז כאילו היא מגלה שהוא היה בן אדם נוראי, והיא פשוט בוחרת ללכת, בוחרת לעזוב, בוחרת לשפר את הדברים. ואז היא הורגת אותו. היא הופכת אותו לעז. הופכת אותו לעז. באמת השחקן הוא של הפילוסוף הניליסט בסירה, שחקן מאוד טוב. נכון. כן. כן, זה סרט סך הכל מעל ומעבר, לדעתי הוא אמור, אני מאוד אשמח אם הוא יזכה בסרט הטוב ביותר השנה, הוא מועמד לאוסקר. אני נותן לו 10 מתוך 10, כמו שאנבי אמרה. אני נותן לו על ממש התפר בין 8 ל-9. לאיזה כיוון נגיד זה נוטה יותר? ממש, כאילו, בלטרבוקס נתתי לו 8, אבל הוא ה-8 הכי גבוה, ואם הוא היה 9, אז הוא היה כאילו ה-9 הכי נמוך. אוקיי. אני נותן לו 9, 9 לא הכי נמוך דווקא, 9 די גבוה דווקא, או 9 באמצע כזה. כן, יופי. שלא תטעו, מאוד אהבתי את הסרט, כאילו פשוט, לא יודע, הרגיש לי כאילו חוץ מזה שהוא מאוד חכם, הוא היה גם, לא יודע, פשוט, אני לא צריך להסביר את עצמי, אוקיי? אוקיי, אתה התחלת. לא מבקש. אני התחלתי, כן. עוד סרט אחד שקיים, בנטפליקס גם, אחוות השלג, או Society of the Snow, או משהו אחר בספרדית. אחוות השלג. אני לא אהבתי. רגע, אני ממש... La Sociedad de la Nieve. Society. אחוות השלג, שזה נשמע כמו סרט של פאוז פטרול, אגב, אחוות השלג. זה סרט על מטוס שמטיס קבוצת רוגבי לצ'ילה, כאשר היא מתרסקת לרכס, סליחה, אוקיי, מחדש.
מבוסס על סיפור אמיתי. אחוות השלג, סרט שמבוסס על סיפור אמיתי, הוא סרט על מטוס שמטיס קבוצת רוגבי לצ'ילה, כאשר הוא מתרסק לרכס הרים, והניצולים צריכים לנסות לשרוד לבד בשלג. השומעים. סרט לא טוב. סתם, סרט טוב. סרט אפילו מאוד טוב. אני שנאתי אותו בכל נשמתי. האם זה בגלל הגור? אין ממש גור. יש ממש גור. ליאור, אני ראיתי המון גור בחיים שלי. זה סרט לא קל לצפייה. אני לא יודע אם זה כאילו גור בקטע של דם ופציעות, אלא פשוט המחשבה של להיות בסיטואציה הזאת, כאילו מאוד, גם הסרט ממש טוב להכניס אותך לזה, וזה פשוט הגעיל אותי. כאילו גם בהתחלה כשכאילו כל עצמות שלהם נשברות כשהמטוס מתרסק. כן, זה הסצנה שאני ישר חושב עליה כשאני אומר שזה גור. כן, זה היה השיא, אבל כאילו גם, לא יודע, גם הבדידות והחוסר אונים, וזה שהם כאילו אין להם מה לאכול, ואז הם מתחילים קניבליזם, זה כאילו, זה פשוט לא נעים לצפייה, זה פשוט... אבל תכלס... הם קופים מקור. הסרט, כאילו, בגלל שהוא טוב, הוא כל כך מכניס אותך לתוכו, והוא כל כך, כאילו, אתה מרגיש את האמיתיות של הסיטואציה, של הסבל שהם מרגישים, שזה פשוט לא יכולתי. אבל תכלס, לדעתי, אני כן אוהב את הסצנה שנשברות להם כל הרגליים, כי לדעתי זה הייצוג הכי טוב של מטוס מתרסק שראיתי במדיה, כי הדבר היחיד האחר שאני יכול לחשוב עליו זה במדגסקר 2, שהמטוס שלהם מתרסק, ולאף אחד לא נשבר הרגל, וכאילו לא חשבתי על זה יותר מדי עד עכשיו, ואז כזה אמרתי לעצמי, נכון, משהו אמור לקרות איתם, הם לא אמורים פשוט ליפול, אולי אני מפחד מטיסות בעצם. קיצר, שאוט-אוט ענק למדגסקר 2, שהראה את הייצוג השני הכי טוב במדיה לדעתי למטוס שמתרסק מתוך 2. יפה. דעתי על הסרט זה שזה סרט טוב, אבל היו הרבה דברים בסרט שאני לא אהבתי. כאילו מרגיש לי שהרבה מהדברים בסרט אני יכול לחוות את זה מלקרוא את העמוד ויקיפדיה על הנושא. ולא יותר מדי הייתי צריך את הסרט הזה, למרות שכאילו זה מוסיף הרבה לאפקט של כאילו הסיפור. אבל יש הרבה חלקים שפשוט הרגשתי שעשו דרמטיזציה כשלא היה צריך את זה, היה מספיק דרמה. מה למשל? כאילו, יש הרבה שוטים שזה פשוט כאילו, שוטים ארוכים של כלום בערך. שזה אחד ממה שהדברים שלא אהבתי, שזה הסאונד גם כן בסרט, שאני דווקא לא אהבתי אותו. היו הרבה חלקים, אלא אם כן הנטפליקס שלי היה שבור, ופשוט הסאונד לא עבד בחלק מזה, אז היו חלקים שפשוט לא היה סאונד. נראה לי זה היה בעיה שלך. או שהיה קצת כאילו מוזיקת רקע, אבל הייתי ממש רוצה לשמוע כאילו את הסאונד של הרוח נושבת או משהו. כן. אני רוצה להרגיש את הסביבה הזאת. אני מבין. שכחתי שבגלל שלא ראיתם את זה על פי 2 מהירות, כאילו בעיה גדולה בסרט, לפני שהתחיל ממש להגיל אותי והייתי חייב לסיים אותו, שמתי על פי 2 מהירות, סרט ממש איטי, אבל לא בקטע טוב. לדעתי. אני לא הרגשתי שהוא איטי, אני הרגשתי, כל הזמן קורה משהו, כל הזמן הם צריכים למצוא דרך אחרת, כאילו יצירתית יותר, אני דווקא הרגשתי שהוא עובד סך הכל בקצב סבבה. אני גם כן אהבתי את הסרט הזה סך הכל. אני חשבתי כאילו, תשמעו, יש הרבה סרטי אימה שכתוב עליהם מבוסס על סיפור אמיתי, אוקיי? אני הכנתי רשימה קטנה לפודקאסט. זה הסגמנט האהוב על הצופים בבית של יובל מקריא רשימות. אז הסרט הראשון שרשמתי הוא הדיבוק. יפה. מה, כאילו אקסורסיסט? לא.
הדיבוק, סרט שקוראים לו הדיבוק, זה סרט על ילדה שמקבלת קופסה, שנכנס לדיבוק, ומטיסיהו מוציא אותו החוצה. באמת. זה הסרט עם החרדים? כן, וכתוב על הסרט מבוסס על סיפור אמיתי. הסרט הבא שרשמתי ברשימה שלי זה אנאבל. באמת? כתוב על זה מבוסס על סיפור אמיתי. על איזה סיפור אמיתי זה מבוסס? יש את השני קתולים האלה שעושים כאילו הם מוציאים שדים וכזה, לא יודע איך לקרוא לזה, Ghostbusters שהם קתולים, ויש להם בובה, שאגב היא הרבה יותר חמודה מהבובה בסרט, היא בובה לילדים, היא לא בובה ללא ילדים. לסרט אימה? לפרופ לסרט אימה? היא לא בובה שג'יימס וואן הכין. זה בובה שהבמאי של הבטרפליי אפקט 2 הכין. לא, הבובה נמצאת בסרט הבא ברשימה אגב, שמבוסס על סיפור אמיתי, שזה לזמן את הרוע, אז ג'יימס וואן הכין את זה. ויש שם מין בובה כזאת, לממש ילדים שהם טוענים שהיא רדופה, והם טוענים שהם הוציאו ממנה את הזה. קשה לי להאמין שהיא תרצח מישהו, כי אין לה אצבעות. לא, יש עוד 4 סרטים, אבל בסדר, הבנתם את הקונספט. יש המון סרטים שטוענים שהם מבוססים על סיפור אמיתי, סרטי אימה. הם לא מפחידים ממש. כשהרגשתי שהסרט הזה הוא אשכרה סרט שמבוסס על סיפור אמיתי. זה סרט אימה? אני גם הכרתי את הסיפור, כאילו, הכרתי את הסיפור לפני שראיתי את הסרט, אבל כשהתחלתי את הסרט לא ידעתי שזה על זה. שהוא פשוט הרבה יותר מפחיד. אני לא יודע אם לקרוא לזה ב100% סרט אימה, אבל יש שם המון כאילו קטעים שאתה מרגיש כזה פאק, אני מאוד לא רוצה להיות במקומם, קשה לי לצפות בזה, זה מפחיד. בכלל הסיטואציה יש המון דברים בסרט הזה שכאילו הם מרגישים לי הם כאילו מרגישים לי שהיה אפשר לא לשים אותם, אבל אני מאוד מעריך את זה שכן שמו אותם. כאילו בוא נגיד ככה, בתחילת הסרט אני לא הכרתי את המקרה לפני שצפיתי בסרט, אוקיי? ואז הם מתרסקו ואמרתי לעצמי, אוקיי, אין יותר מדי לאן לפתח את הסרט הזה, בטח יצילו אותם תוך כזה 3 ימים, ואז סתם יראו כזה, אוי לא, אנחנו מחכים שיצילו אותנו, ועוברים כזה 3 ימים, ואז מצילים אותם. אבל לא, לאט לאט, לא מגיעים להציל אותם, והם מתחילים למות, וזה כאילו פאקינג מדהים, לא ציפיתי לזה בשום צורה, וזה גורם לי לחשוב, זה גורם לי לקוות בשביל הדמויות, אוקיי, עוד שנייה יצילו אותם, נכון? זה לא הגיוני שהם יישארו, ואז הם פשוט מדרדרים לקניבליזם באיזשהו שלב, וכאילו, לא ציפיתי שזה משהו שיקרה, בסרט שמבוסס, רגע, אבל שנייה, ממש לא ציפיתי שזה משהו שיקרה בסרט, שזה פתאום יתחיל לקרות, ואני מאוד מאוד שמח שכן שמו את זה, כי גם מתוך להיות אמיתיים לסיפור, וגם כי זה פאקינג ווילד, זה מפחיד. כן, אחת הסצנות שיותר אהבתי בסרט, זה סצנה שהם כאילו כולם משווים, והם כאילו זה אחרי שנגמר להם אוכל, והם מתחילים לדבר על כאילו קניבליזם, והשיחה אמיתית מדי בשביל שזה יהיה באמת זה, וגם המשחק ממש מדהים, ואז כמה סצנות אחרי זה, כאילו, יש מישהו אחד שיוצא, ומתחיל לאכול את הגופה, זה כל כך מפחיד, כאילו כולם, הוא כזה אומר להם, אני מאשר לכם לאכול את הגופה שלי, הוא יוצא חוצה מתאבד, ואז פתאום כאילו מישהו אחד יוצא, ואז השני יוצא, ואז כולם יוצאים, וכולם גם מתנצלים, נראה לי זה היה אח שלו, כאילו, קרוב משפחה שלו, כאילו בדרך חוצה הם כאילו אומרים לו סליחה. כן, זה סרט כל כך מפחיד. אני לא רואה הרבה סרטי אימה,
אבל כאילו אני בטוח שזה הרבה יותר מפחיד מסרטי אימה אמיתיים. כאילו של בלאמהאוס לדוגמה. בוא נגיד ככה, אני רואה הרבה סרטי אימה, המון. זה יותר מפחיד זה אחד מנגד. הסרטים הכי מפחידים שקיימים, והוא מפחיד כמעט ברמה של סרט FNAF Five Nights at Freddy's. משהו ששכחתי להגיד אבל על מסכנים שכאלה, ואני חייב להגיד, מה לדעתכם בן שפירו היה אומר אם הוא היה רואה את הסצנה שבת שחורה עושה את הגיי סקס עם בלה, ואז הן הולכות למפגש של קומוניסטיות? אני חושב שבן שפירו היה מאשר, או שהוא היה כותב על זה ראפ ורס אפיק ברמות? אני חושב שהוא היה אומר I don't care about your feelings. If you ask my pronouns, I'm the man. לא זוכר את ההמשך של המשפט. פוקט ליזו. לא, אבל כן, אני רואה המון סרטי אימה. וכאילו, זה באמת, לא ראיתי, וגם אני ראיתי המון סרטים שמבוססים על סיפור אמיתי, שכאילו על אנשים נתקעים, אבל אף פעם לא הרגשתי כל כך שאוב לתוך הסיטואציה, ואומר, פאק, זה יכול לקרות לי במציאות, זה אחד הפחדים הכי גדולים שלי, שזה דבר שיקרה לי במציאות. כי הסרט מצולם בצורה גם קלסטרופובית, אבל לא רק במובן של כאילו אתה תקוע בתוך זה, נגיד, יש את הקטע שהשלג נופל לתוך המטוס, והם נתקעים, וכאילו יש צעקות, וקשה להבין מה קורה, ואת רואה ידיים חופרות וזה, שזה כנראה איך שהמוח שלי היה מאבד את הסיטואציה אם הייתי נמצא שם. הם לא סתם מראים את זה, הם גם חושבים איך להראות את זה בצורה שתגרום לי להרגיש שם, וכתוצאה מכך לפחד. משהו ממש מרשים בסרט, זה כאילו, אגב קלסטרופוביה, זה שהם מצליחים לגרום לך להרגיש קלסטרופובי, בשטח פתוח. בווייד שוט ממש גדול של הדמויות מקטן, וכאילו אתה אומר, כאילו, יש פה מרחב עצום, אבל הם תקועים, כאילו זה יפה מאוד. הצילום גם ממש מדהים, כאילו, למרות שכאילו כל הסרט הוא לבן, השימוש שלהם בצבע ממש יפה, וכאילו, השוטים הם משתמשים בה, אני לא יודע איפה הם צילמו את זה, אבל הם משתמשים בה. אתם יודעים שחלק מהסרט צולם באתר המקורי. מגניב. אבל נראה לי שרוב הסרט צולם באולפן. זה הרבה יותר הגיוני. וכן, גם כאילו יש בו כמעט ורק שני סטים, ואני אף פעם לא מרגיש משועמם, הם תמיד מוצאים איך לחקור את זה. הפתיח היה גם כן ממש טוב. כן. לפני שהם עולים אפילו למטוס. כן, זה מצולם. הם ממש גורמים לך להתחבר לדמויות, כאילו. כן. ואני אפילו בכיתי בסוף הסרט, כאילו. האמת שגם אני. וואי, איזה בכיינים. לא ציפיתי שזה יקרה. אני גם אהבתי מאוד שכל בן אדם שמת, אז כתוב בצד איך קראו לו וכמה הוא היה. וכאילו, זה גם מזעזע, זה כאילו מזכיר את השואה. וזה גם עדיין מרגיש מכבד. אתם מבינים? הם כאילו עושים, הם גם עושים פורנו עינויים של הדבר מצד אחד, אבל מצד שני זה לא מרגיש פורנו עינויים, אלא מרגיש כאילו, זה לא מרגיש לא מכבד. הם רוצים שתחווה את החוויה שהם חוו. אני מנחש שהיה כאילו איזשהו דיברו, כאילו האנשים שהיו בזה עדיין חיים, חלקם. כן, הם ממש התראינו, יש זה קרה בשנות ה-70, זה כאילו לפני 50 שנה. אתם מכירים את זה שב-DVDים הישנים,
אז יש כזה מין מיני דוקומנטרים כאלה על איך עשו את הסרט של כזה 10 דקות רבע כן. שעה. לא, אז- בדיסקים שלנו בבית היה כאלה. כן, אז חבל שאין את זה היום, אבל כן יש את זה ספציפית לסרט הזה בנטפליקס, של כזה איך עשו את זה, וחלק מהאנשים שראיינו שם הם אנשים, קיצר חלק מהאנשים שמתראיינים בסרט הם ניצולים של הדבר, והם מדברים שם על איך הם רואים את הסרט הזה ומרגישים שוב שם וכל מיני חרטה כאלה. רגע נזכרתי בקטע אחד מנדנד את השיניים של השני, זה כל כך מגעיל. וואו. אחד הקטעים שהיו לי הכי קשים לצפייה זה הפיפי השחור. וואי, נכון, די. ואחד מהם אוכל סיגריה גם. אתה מבין למה היה קשה לי לראות את הסרט הזה עד הסוף? לא, זה סרט קשה לצפייה, כן? אבל זה לא הופך אותו ללא טוב. פאקינג אוכל סיגריה. זה מה שהגיל אותך. הם אכלו בלי לא, אדם. תחשוב. נכון, לא, אבל זה לפני זה. זה כאילו... אתה מבין? כאילו, זה שלב ביניים כזה של הרעב בין שאתה ממש רעב לפני שאתה עומד לאכול פאקינג גופה של בן אדם. כן, זה שאתה מאוד פשוט כל כך רעב שאתה מתחיל לקלף את הסיגריה שלך ולאכול אותה. זה דוחה. כן, את האמת שזה הדהים אותי, הדמות שכל הזמן מעשנת, כזה... כדאי לך לעשן? כי יש להם פשוט אינסוף סיגריות. אני פשוט... לא, הגיוני... כל פעם שהיה סיגריה דלוקה, כאילו חשבתי איך לעזל הדלקתם אותה. הם ראו אותם כמה פעמים עם מציאות בסרט. לא בקטע של מצית, בקטע של קור ורוחות בכאילו מהירות של 80 קמ"ש. אבל כשבתוך המטוס זה כאילו... המטוס הזה לא, פתוח. גם מחוץ למטוס הוא הדליק סיגריות, אבל נראה לי זה כן הגיוני, השאלה שלי, לא יודע, סיגריות לא גורם לך להיות צמא? אני לא חושב שאף אחד פה מוסמך לענות על השאלה הזאת, אבל כאילו... אני עישנתי פעם אחת בחיים שלי. כל הכבוד, כזה גיימסטר. אני אפילו לא עישנתי, אני עשיתי, זה נכנס לי לפה, זה נגע לי בלשון וזה הגיל אותי אז השתעלתי. עם מקל מהמדורה? לא, כשמגיעים לצבא, אני עדיין לא נפלתי. וואי, אנחנו מדברים על זה כמו בתולים. נכון. סגז הפודקאסט מתנגד לעישון סיגריות, זה לא בריא, כל סיגריה... ומתנגד גם לבטולין. אנחנו מתנגדים לבטולין, אנחנו... לקונספט של להיות בתול. כל סיגריה מכניסה כ-50 חומרים מסרטנים, או יותר, אני לא זוכר את המספר המדויק, אבל יחסית המון חומרים מסרטנים לגוף שלכם. אתם רוצים המון חומרים מסרטנים בגוף שלכם? לא נראה לי, בטח שלא כשאתם תקועים על רכס הרים. אנחנו רוצים להבהיר אבל שאנחנו לא מטיפים לאנשים שמעשנים להפסיק לעשן. אני כן. כי כל אחד יכול לעשות את הבחירות שלו, כי הוא ילד גדול, יובל. אני טוטליטרי. אז אתה גם אוטיסט, אז אנחנו סולחים לך. יש. כן. אני רוצה לראות את המיסטר ביסט צ'אלנג'. זה גם סרט, אני מאוד אהבתי את האיפור בסרט. כאילו הם היו נראים כאילו הם קופים למוות. בהתחלה... באיפור, רגע, הם כאילו חשבו על המון דברים, נגיד, אחת הדמויות יש לו כאילו ממש נמקים מתחת לעיניים מהקור, וכל מיני דברים, והשפתיים שלהם מתייבשות לאט לאט, וכל מיני דברים כאלה. והם כולם נשרפים בשמש גם. כן. בהתחלה לא הבנתי למה הסרט הזה מועמד לאיפור, כאילו חשבתי שכזה כמו גולדה, אבל כאילו אז הבנתי כשראיתי את הסרט. כן, תכלס, אני חושב שמגיע לו לזכות, או לא, או לאופנהיימר. איזה איפור היה באופנהיימר יותר? שהוא נהיה זקן ואז הוא נהיה צעיר. כן, זה הכל. זה עדיין נעשה טוב. גם
גם במאסטרו זה ככה, והוא גם מועמד על זה. האוסקר פשוט חרמנים על אנשים זקנים שנהיים צעירים ולהפך. נכון, אבל אני חושב שכאילו האיפור של וויליאם דפו בפור תינקס יותר טוב. נכון, ועדיין, לא יודע, אני הרבה יותר אשמח עם... עד כמה שאהבתי את פור תינקס, ואלוהים יודע שאהבתי. אלוהים יודע. תודה רבה. האיפור ב-Society of the Snow, הם חושבים על כל כך הרבה. כאילו, האמת הוא איפור מאוד יצירתי. כשראיתי את הסרט אפילו לא חשבתי, כאילו, וואי, הם צריכים לאפר אותם ככה. פשוט חשבתי, כן, הם קופים למוות, אבל עכשיו כשאתה אומר את זה נכון, כאילו, היה צריך להיות צוות גדול של מאפרים שכל טק היה צריך כאילו לגרום להם לראות רזים ולגרום להם לראות צופים וכל הפציעות והכל. והמשחק של זה ממש מוסיף. אני חושב שכאילו אם אני אצטרך לשחק מישהו קופה, אני אעשה עם השיניים. כן, בתור שכולם שמעו את זה. המשחק באמת. אז רגע, אני אעשה שוב. תודה. אני לא יודע אם זה כי אני לא מבין ספרדית, או שבאמת המשחק היה ממש טוב, אבל אני חושב שהמשחק היה ממש טוב. לא, אני יודע להבדיל בין משחק טוב ללא טוב גם בסרטים זרים, ואני אהבתי. תקשיב, אני הבנתי שכאילו בסרטים זרים קשה לדעת אם המשחק טוב או לא, כשאני רואה איזה סרטים ישראלים, YMS אוהב למשל, ואני אומר וואו, המשחק פה גרוע ברמות. אוקיי. אז אני אומר כאילו, אני באמת חושב שהמשחק היה טוב, אבל כאילו, יכול להיות שאם היינו ספרדים היינו חושבים אחרת, אבל אנחנו היינו חושבים שמדברים בצורה ממש קלישאתית ושהכתיבה קרואה, אבל אנחנו לא יודעים ספרדית. אבל אנחנו לא קודם כל, אני לא חושב שהיינו חושבים שמדברים בצורה ממש קלישאתית, כי בסוף כן ראינו את זה עם כתוביות, אבל יכול להיות שהם משחקים לא טוב, אבל אני לא יודע, אני ישראלי, אני צופה בזה כמו ישראלי, ואני חושב שהם שיחקו טוב. מכל הסרטים שראיתי שבספרדית, זה נשמע סבבה בסך הכל. נכון. לא, אני באמת חושב שהמשחק טוב. אני לא באמת יכול לדעת. אם מדברים על סרטים אחרים בספרדית, מה הקטע של סרטים בספרדית עם קניבליזם? איזה סרטים בספרדית יש קניבליזם? The Platform. יפה. איך סרט בספרדית אחד? זה מרגיש לי כאילו 100% מהסרטים שראיתי בספרדית. יש בהם אנשים שנכנסים למצבי קיצון וכתוצאה מכך מדרדרים לקניבליזם. אוקיי? גם 100% מהסרטים שראיתי שקוראים להם מדגסקר 2 ו-Society of the Snow, יש בהם התרסקות מטוס, שהמטוס מתפרק, אבל רק באחד מהם נשבר לאנשים הרגליים. באיזה אחד יש הרי מצויר, Society of the Snow, ולכן אני חושב שמדגסקר זה סרט דוקומנטרי. 2. יפה, זו הייתה בדיחה מאוד מעולה, יובל. תודה. אין בעד מה. טוב, לא יודע, אין לי יותר מדי מה להגיד עליו יותר. יאללה. אני חושב שנגיע לדירוגים. כן. אני נתתי לסרט הזה טופים, כי אני צריך להסתכל. 8 מתוך 10. אהבתי סך הכל. אני כנראה כן אצפה בו שוב, אולי מתישהו. יפה. אני אהיה הבא, ואני נותן לו גם כן 8 מתוך 10. וכן, היה סרט טוב, למרות כאילו שהיו חלקים שלא אהבתי בו. העלילה כאילו ממש טובה. אני לא נותן לו ציון ממש. אם הייתי נותן לו אבל ציון אובייקטיבי כאילו על איך הסרט הופק ונעשה טכנית, מבחינה טכנית הייתי נותן לו כזה 7 קרוב ל8 או 8 קרוב ל7, כנראה 7 קרוב ל8, כי היה לו פייסטינג ממש איטי. אבל על חוויית צביעה הייתי נותן לו חצי מתוך 10. חצי מתוך 10. כן. טוב. זה
לא חצי מתוך 10, כי כן הוא ריגש אותי בסוף ואפילו גרם לי לבכות, הייתי נותן לו 3 מתוך 10, לא, אולי 2 מתוך 10, הייתי נותן לו ציון נמוך בקיצור, סבלתי. הייתי נותן לך הומו מתוך בן אדם. יפה. טוב, אז כמו כל שבוע, לא כל שבוע, או שכן, כאילו זה כבר הופך לשבועי. בינתיים זה כל שבוע. כן, בינתיים זה כל שבוע. כמו כל פרק, אחד מאיתנו בתורו ימליץ על סרט, וכולנו נראה אותו, למרות שתכלס, אנחנו כולנו רואים את כל הסרטים שאנחנו מדברים עליהם גם ככה, אבל בסדר. נכון. השבוע היה תורו שלי, או רוצה לספר לנו מה העלילה של הסרט ואיך קוראים לו, ורק אז נדבר עליו לפני שאנחנו מדברים עליו. אז הסרט שאני המלצתי עליו פעם שעברה הוא אקירה משנת 1988 על ידי הבמאי קצוהירו אוטומו. העלילה מספרת על עתיד פוסט אפוקליפטי שבו בניו טוקיו יש הרבה גנגים כאלה, כנופיות שרצות בעיר, ואנחנו עוקבים אחרי מקרה שבו אחד מהכנופיה של המיין קרקטרס שלנו מסתבך בתוך ניסוי ממשלתי סודי, משהו כזה. זה איך שהייתי מתאר את העלילה של הסרט. כן, וכתוצאה מכך הוא מקבל כוחות על, ואז יש את קנדה שצריך להציל את העולם, כי הוא עושה את הבחור הג'ינג'י ממגמיינד. כי יש לו אופנוע מגניב, אז כנראה הוא הטוב. כן. אני חייב להגיד שהמלצתי על הסרט כי הייתי בטוח שאני אוהב אותו, כאילו ממש אוהב אותו, כי הוא נחשב קלאסי, וחשבתי שהוא די ממוצע. הוא נחשב קלאסי, הוא נחשב כאילו יצירת מופת. הוא בטופ של כל הרשימות סרטים תמיד. אוקיי. הוא ממש קריטיקלי אקליינד, והתאכזבתי מאוד. כאילו גם בתור בן אדם שאוהב אנימה, וגם בתור בן אדם שאוהב סרטים, ממש התאכזבתי. כאילו, ציפיתי למשהו אחד וקיבלתי סרט סייפיי עם אנימציה טובה, אבל עלילה ממש גרועה ומטומטמת. וציפיתי, כאילו, אני מבין שזה מאוד השפיע על אנימציה בכלל, ובפרט על, כאילו, הביא את האנימה לקהל המערבי, והשפיע על דורות של סרטים אחריו, ועל פופ קלצ'ר בכללי, אבל הסרט עצמו פשוט לא טוב לדעתי. העלילה שלו הייתה לא טובה, הוא היה מטומטם ברמות, הוא לא הצליח לעניין אותי אפילו לשנייה, וחצי מהסרט זה מה ששומעים. תצאו! קניידה! תצאו! קניידה! הם פשוט צורכים אחד על השני את השמות וזה. לא קוראים לו קנדה? אני כל הזמן... לא, קוראים לו קניידה. לא קניידה כזה, לא יודע. אז זה גם כן 1988, אותה שנה שמיי נייבור טוטורו יצא. זה גם 4 שנים אחרי 1984, שזה הספר המפורסם. יפה. אז כאילו יצאו עוד אנימות בשנה הזאת, וגם לפני זה יצאו. אז מה? זאת לא האנימה הראשונה אי פעם? כאילו, כשראיתי את זה היה קשה להבין למה באמת זה כזה קריטיקלי אקליינד. פשוט כאילו נראה לי כמו שסטאר וורס אני דווקא הבנתי. הם לא נחשפו לסייפיי לפני זה, ואז הם אמרו וואו, זה סייפיי, זה קונספט חדש. זה באמת הסיבה היחידה שאני יכול לראות ללמה אוהבים את הסרט הזה. לא, אני דווקא הבנתי, כי זה כזה שנות ה-80 ואנימציה, אני לא מצליח לחשוב על סרט אנימציה מערבי שיצא בתקופה הזאת. עצמי כזה דיסני. כן, בדיוק, שהוא לא סרט ילדים, ואז פתאום מביאים לך סרט שהוא אולטרה גורי כזה, כאילו מה זה אולטרה גורי? יחסית לסרט אנימציה, כן? אבל הסוף שלו די גורי. כן, יש שם המון דברים, בוא נגיד ככה, זה לא סרט לילדים בשום צורה. יש אונס בסרט. כן, זה לא סרט לילדים בשום צורה, ואז פתאום מביאים את זה לקהל האמריקאי, תראו, זה סרט אנימציה שהוא לא סרט ילדים, וזה כן דבר,
זה כן דבר מעניין, כי אנימציה זה לא רק לילדים, זה דרך טובה מאוד לחקור קונספטים שאתה לא בהכרח יכול לעשות בלייב אקשן, ויכול להיות שזה מה שפתח אותם לזה, כי אתה אומר, אוקיי, יש את האנימציה המערבית, היא לתינוקות, ויש אנימה שעושים בה מה שרוצים. ובגלל שהסרט הצליח, זה, אולי בגלל זה, זה כאילו... אוקיי, אבל במבחן הזמן הוא בכל זאת לא עומד לדעתי. יכול להיות, אני גם רוצה שנייה להגיד את דעתי באופן כללי עליו, כמו שאתם עשיתם, לפי דעתי זה סרט טוב רצח, הוא יותר טוב מספיידר ורס. אני עכשיו מבין איך אתה מרגיש לגבי ספיידר ורס, כן, קורא את התגובות של כולם בלטרבוקסט, וכולם כותבים כזה, כן, וואו, איזה סרט מדהים, החוויה הכי טובה של החיים שלי, ואני אומר כזה, וואלה, לא. אני חושב שזאת הגזמה חדה להגיד שזאת חוויה הכי טובה של החיים שלי, אבל אני כן אהבתי את הסרט. לא, נגיד, אתה נתת לו 8 בלטרבוקס, אוקיי? שזה אותו דבר כמו שאני נתתי לספיידר ורס. וואי, אתה עושה ספוילרים לצופים המסכנים שלנו. סליחה, אז... אני נתתי לו X בלטרבוקס, שזה אותו מספר. אתה נתת לו X בלטרבוקס, שזה אותו מספר שנתת בלטרבוקס, ושזה אותו מספר שאני נתתי לספיידר ורס, ואני פשוט כאילו לא אהבתי את הסרט, אני כאילו, וכולם נתנו לו כזה 9, 10, 9, 10, 9, 10, 8, כאילו כמו של ספיידר ורס, ואני אומר, לא, פשוט לא. אז עכשיו אני מבין סוף סוף איך אתה מרגיש. אני פשוט חושב שספיידר ורס זה סרט גרוע, ואקירה זה סרט טוב, ורואים בו את אקירה מלגו, ורואים בו את אקירה שהוא כמו אקירה הרגיל רק חזיר, ורואים בו את יפה, בדיחה טובה. טאצואו שהוא בכלל בלש, וזה הופך את הסרט ליותר טוב, כי לא מספיק לי לראות את הדמות שאני מכיר פעם אחת, אני צריך לראות אותה 5 פעמים, כי זאת בדיחה טובה, שאני רואה את אותו הדבר רק שהוא קצת שונה. ובחזרה לאקירה. לדעתי אקירה זה סרט טוב כי הוא יותר טוב מספיידר ורס. זה ברצינות הדעה שלי עליו. סתם לא. לא, אוקיי, דבר ראשון אני יודע אני פשוט חייב להגיד את זה בהתחלה, אבל זה לא הופך את הסרט לטוב רק בגלל זה, אבל האנימציה באמת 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 מדהימה. אתה יודע כמו מה זה נשמע? לא, אתה יודע כמו פיון של מה זה נשמע? כמו אנשים שחרמנים על ספיידר ורס. לא, אבל שנייה, אני עדיין לא, זה כאילו, האנימציה באמת באמת מדהימה. אני מסכים, האנימציה ממש מדהימה. וזה הולך להסביר למה אני אוהב אותו למרות הדברים הבאים שאני אגיד עליו. כי הסרט לא מובן בשום צורה. נראה לי התחלה והסוף מובנים. כן, אבל האמצע שלו, יש פשוט המון קטעים. אני לא הבנתי בהתחלה אם הגרסה שאני רואה חתכו אותה או לא, אבל כאילו הסרט פשוט קופץ, לא, אני אחר כך בדקתי ולא. הסרט פשוט קופץ בצורה רנדומלית מאוד מסצנה אחת לשנייה, ולא מרגיש שהסצנה לגמרי נגמרה, וחסר המון מידע בשביל להשלים. לא מובן מה המניעים של אף קבוצה בסרט. נכון. חוץ מהמניע של טצואו, שאתה מבין שהוא כאילו מקנה בקנדה, ואז הוא מקבל את הכוחות שלו ונהיה... לדעתי זה המניע הכי מוזר בסרט. כאילו... אבל אותו אני מצליח להבין, אבל יש נגיד את המחתרת, שהיא מנוהלת על ידי מישהו מהממשלה, אבל הם לא עושים כלום, הם לא בעד אקירה, הם לא נגד אקירה, הם פשוט קיימים, ולא ברור למה, הם נגד הרפורמת מס, הלא מוגדרת בשום צורה, שפשוט קוראים לה רפורמת מס. ויש את הרמטכ"ל, שגם לא ברור אם הוא מתעלל בילדים הלבנים, או שהילדים הלבנים משחקים בו בסתר, או למה שיהיה אכפת לו כל כך מאקירה, או שיהיה אקירה טוב, או אקירה רע.
ומה המניע כן, שלו, הם כזה ואם הוא ירוקים, טוב הם או לא רע. לבנים. הם טורקיז כאלה. אתה לא מצליח גם להבין אם הילדים הזקנים הם הטובים או הרעים, אם מתעללים בהם, אם הם שולטים על כולם בסתר. אז זה כן, עם הטובים או הבאים, זה זה כאילו... עצבן אותי רוב הסרט, אני גם ראיתי את הסרט, אני לא קראתי את הביקורת שלך בלטרבוקסט, אבל ראיתי אחרי שראיתי שנתת לזה דירוג נמוך יחסית, שהוא X, שוי. או יותר נכון Y. קיצר, וכאילו, אני אמרתי, אוקיי, אני מבין למה, כאילו באמצע הסרט, אני אמרתי לעצמי, אוקיי, זה סרט מבלבל ומוזר, אני לא מבין מה קורה בו בשום צורה, אבל אז כאילו, במערכה השלישית, הכל מתחיל להיות קצת יותר מובן, ואני מבין את הדברים שיותר טעיתי לגביהם במערכות הקודמות, ואני כן חושב, וואי, זה סיום ממש טוב לסרט, ואני אשכרה עכשיו גם מבין את כל שאר הסרט שלא הבנתי לפני, ולפי דעתי בפעם הבאה שאני אצפה בסרט הזה אני אפילו אוהב אותו יותר, כי אני סוף סוף מבין מה קורה בו, וזה כן ז'אנר שאני יותר אוהב, שהוא כאילו דפט פאנק יפני כזה. אין. אני לא מצליח סייבר לחשוב. פאנק כזה. כן, אמרתי דפט פאנק בגלל הלהקה. כן, בגלל הלהקה. אני לא מצליח לחשוב על סרטי אנימה כאלה, אבל יש סרטי לייב אקשן כמו 964 פינוקיו וטצו את האיירון מן? כן, טצו דה איירון מן, שהיו המון סצנות שהזכירו לי את הסרטים האלה, ואני חושב שאתה יותר צריך להישאב לז'אנר, שזה משהו שאני לא חושב של פשוט, אוקיי, עכשיו מראים סטינגס מאוד מוזר, רק כדי לחקור את הדברים המאוד מאוד ספציפיים האלה, ולפי דעתי זה שהאנימציה נראית ככה מוסיף, כי למרות שבולבלתי רוב הסרט, כמו שאמר מאט וולש, למרות שבולבלתי רוב הסרט, עדיין כן האנימציה הביאה אימפקט באמת באמת משמעותי שגרם לי להחזיק את עצמי, וזה שהכל פאקינג מוזר, נגיד הדובי לא, את הקטע הזה דווקא כן אהבתי. את הקטע שהוא עושה בבית חולים ממש אהבתי. יש שם דוב ואבנב. כן, והקטע שהוא עם היד הרובוטית הזאת בכיסא, וואו, זה קטע טוב. אבל אתה מבין, זה בתור פרויקט אנימציה, כאילו אם הייתי רואה את זה וכאילו אמרו לי, סטודנט לאנימציה הכין את זה בתור קונספט מגניב בלי עלילה, הייתי אומר, וואו, זה ממש טוב. עומר ברייט לא עשה את זה. עומר ברייט הוא הבמאי של אקירה כל הזמן הזה. אבל שמעו, נראה לי... אגב, יש לי את הווליום הראשון של המנגה, שהתחלתי לקרוא בעקבות הזה, ואני רואה שהבמאי של הסרט גם כתב את המנגה. נכון. שתדעו, אני סתם אומר. כן. אבל נראה לי הייתי מעדיף את זה בתור פשוט סדרת אנימה, ולא בתור סרט. ממה שאני מבין, כאילו זה מבוסס על כאילו החצי הראשון של הספר הראשון, והחלק האחרון של הספר האחרון. באמת? זה מה שקראתי. זה יכול להסביר הרבה דברים. כן, וזה מסביר הרבה על כל האמצע של הסרט, שזה כאילו מאוד... פילר כזה. כן. לא הייתי אומר פילר, כי מאוד כאילו... רשט. כן, זה רשט ולא מבינים מה קורה שם יותר מדי. ואני גם כן כאילו יצאתי מהסרט בקטע שמאוד אהבתי אותו, כי הסוף היה מאוד טוב. אני לא מסכים, אני לא אהבתי את הסוף. אבל היה שלם, הסוף היה כאילו שלם לעומת האמצע. ואז כאילו כן, כשחשבתי יותר על האמצע ועל כל שאר סרט כפרויקט אחד, אז הורדתי קצת את הדירוג שלי, שזה Z בתוך 10. הקטע אחד הדברים
היו הכי לא ברורים לי באמצע הסרט, זה כזה, מה החרא הזה עם הילדים המוזרים, אני לא הבנתי את זה. שאגב לא מסבירים את זה אף פעם. ולא, אז הקטע זה שכאילו, אני לא אגיד שהסבירו את זה ב100%, אבל הרבה יותר הבנתי את זה, כאילו הבנתי מה המקום שלהם בעלילה, ספוילרים לאקירה, במערכה האחרונה. אתה מבין? לאקירה, הדבר היחיד שרואים על הילדים האלה זה שעשו להם ניסויים, no shit, וכשעשו להם ניסויים הם פגשו את אקירה האמיתי. אוקיי? זה מסביר את המניע שלהם לרצות לפוצץ פניות טוקיו ולשחרר את אקירה? לא, אני עדיין לא מבין למה הם עשו את זה, גם בסוף הסרט. הם רואים אותו כאילו הוא המשיח שלהם או משהו כזה. זה מגיע ממקום של פנאטיות דתית. אני הבנתי שיש, כאילו, אגב, אני לא יודע איך כאילו סתם אנשים בניו טוקיו יודעים מי זה אקירה ולדעת לסגוד לו, כאילו זה לא פרויקט. אחד הדברים שאני הכי אוהב בסרט הזה, זה שהוא פשוט זורק עליך אקספוזיציה, בלי להסביר לך שום דבר, הוא כזה אומר לך, השנה היא 2019, היה מלחמת עולם שלישית. לא, זה עוד מעט, הנה, פה אתה נמצא. אבל אם יש את הפרויקט הסודי הזה של אקירה שאף אחד לא יודע ממנו, איך יש דת של אקירה? כן. איך? זה מצחיק. אם יש בן אדם אמיתי כזה אקירה, אבל אף אחד לא יודע חוץ מהממשלה, כי הם רוצים שהעולם לא יתפצץ עוד פעם, שזה לגיטימי דרך אגב, אז איך זה שאנשים יודעים על אקירה? אגב, למה הם בונים אצטדיון של האולימפיאדה מעל הדבר הזה שיכול להשמיד את העולם שוב פעם? למה? זה לא מוסבר אף פעם. בהתחלה חשבתי שזה כאילו כי הממשלה הם רעים והם מתכננים כאילו להשתמש בזה בתור נשק יום הדין, אבל לא. כאילו, הם סתם עושים את זה. זה לא מוסבר. כן, אני מסכים איתך, אבל לא יודע, הסרט הזה פשוט, אני לא רוצה להשוות אותו עכשיו לפורפינגס. לפורפינגס. נראה לי נהניתי ממנו יותר. אבל כן, הוא כזה פאקינג ויילד, שעל הזין שלך אתה פשוט רוצה לראות לאן הוא ייקח אותך. יש לנו פשוט כל כך הרבה דברים מוזרים, בתחילת הסרט הוא פשוט יורה בכלבים וכזה. פאנ פקט, זה הסרט האהוב על קניה ווסט. הולי שיט. באמת אבל. אקירה זה הסרט האהוב על קניה ווסט. לא רחוב ג'אמפ. 21 ג'אמפ סטריט? לא. טוב, זה מפתיע. רגע, אז עכשיו קניה ווסט אוהב יפנים? פאנ פקט לכל הצופים בבית. כן. עכשיו קניה ווסט אוהב אופנועים? עכשיו קניה ווסט אוהב אופנועים. אני הבנתי למה הוא עשה את האלבום שלו באצטדיון. יפה. כן. את ההתחלה של הסרט ממש אהבתי, כאילו שהם עושים מלחמת כנופיות, ואז גם בהתחלה רק שטצו מגיע למעבדה ומתחילים לעשות עליו ניסויים, הוא מתחיל לעשות את זה, אהבתי, ואז ככל שהסרט מתקדם, ככה הוא יותר מצפה שתבין מה הולך, ולא מסביר כלום, ואז כמו שאמרתם, הבעיות של האמצע, ואז בסוף הסרט, כאילו, עוד מילא, כאילו, איכשהו הצלחתי להבין, ואז הסרט נגמר בכזה, העולם מתפוצץ עוד פעם, ופשוט אקירה וחברה שלו שורדים וזהו. זה סוף גרוע לדעתי. אני חושב שזה פשוט סרט שצריך לצפות בו מלא פעמים, כדי שאתה תבין מה הולך בו. אולי אני אראה אותו עוד פעם. זה נראה לי, זה לא מצדיק שום דבר. לא, זה לא מצדיק שום דבר, אבל בוא נגיד ככה, אהבתי אותו בפעם הראשונה, אבל אני בטוח שבפעם השנייה, כשאני אבין את העלילה, כי עכשיו אני סך הכל כן מבין את העלילה, אבל התחלתי להבין את העלילה ב5 סצנות האחרונות. אתם מבינים? אני חושב שגם יכול להיות ועכשיו כשאני יודע מה קורה, אני אראה את הסרט הזה שוב, ואני אעריך אותו אפילו יותר. לעומת ספיידר ורס, אני חושב שאני לא אוהב. נעשה מתישהו בעתיד ספיישל ספיידר ורס. לא, אנחנו לא, כי אני לא צופה בסרט. שיוצא השלישי. כן.
קצת יותר אני השלישי אנחנו נעשה פרק ספיישל. אני צפיתי בראשון 4 פעמים כזה, 5, בשני פעמיים, ואני לא חושב שאני אראה, שאני אבזבז איזה שעתיים על עוד אבל אחד. אני בזבזתי שעתיים על לראות את סוסייטי של השלג, למרות ששנאתי אותו, אתה תצליח לראות את שני הסרטים האלה עוד פעם. יוצא עוד 3 שבועות. מה? באמת? כן, או 4 בערך, ב-29 לפברואר. מה? מה? איך לא אולי ידעתי את זה? אני לא יודע לגבי ישראל, אולי זה גם בישראל. טוב, אולי הם כן. פשוט מתאים להיות ממש כאילו בעד פלסטין. באותו יום של חולית 2. כן, אני בדיוק אמרתי לעצמי, וואי, זה יותר מהר מחולית 2. רגע, אני חושב שהיה גם הייתי יותר אוהב את הסרט אם לא היה את הקטע שהוא מנסה להסביר את הקטע עם התפתחות אבולוציונית של אנרגיה. למה? אני דווקא אהבתי את זה. שנאתי את זה. זורק עליך מידע לא מובן בשום צורה. אוקיי, זה לא, it אני doesn't חושב, make sense בכלל. נכון, אני חושב שמה שאני אוהב בסרט הזה, זה מה שאתה שונא בסרט הזה. אני אוהב את זה שהוא נונסנס מוזר. אני שונא את זה. אתה מחפש בו יותר היגיון, משהו שהסרט הזה לא טוב בלהביא. אני מחפש שאם אין היגיון יהיה משהו שמפצה על זה, אבל אני מרגיש שמה שמפצה על זה שהם צועקים אחד על השני את השמות שלהם. כן, מה שמפצה על זה שזה מצחיק. זה לא מצחיק, זה לא הצחיק אותי. זה מצחיק, זה מוזר, הם יורים בכלבים, מה אתה עוד צריך בסרט? עלילה? יש עלילה פה ושם. סאונדטראק, אין סאונדטראק בכלל בסרט חוץ מהקטעים שהוא עושה וואו. לא, תאמת, הסאונדטרק, כאילו, יש בו קטעים שחסר סאונדטרק, ואני חושב שסאונדטרק היה יכול להוסיף, אבל בקטעים עם סאונדטרק, הסאונדטרק ממש מגניב, יש בו, חלק מהסאונדטרק הוא נשימות. הסאונדטרק מאוד כאוטי. הוא כזה עושה, וזה מרגיש לי כאילו כמו, יש המון שירים של, שהמאזינים בבית אהבו את זה. יש המון שירים של רמשטיין, רמשטיין, שמשתמשים בנשימות ככה, וזה מגניב, אני אהבתי דווקא בסרט. מורדי? כן. זה מראה כאילו שאתה מנסה לדבר. לא, אני שותה מים. מה אתה חשבת על הסרט? נראה לי אמרתי כבר מה חשבתי על הסרט. כן. כאילו, לא, בסך הכל סרט, כאילו אני נתתי לזה אותו דירוג כמו שנתתי לספיידר ורס, רק שנתתי לו לב, כי נהניתי ממנו יותר. מספיידר ורס? כן, נראה לי נהניתי מהחוויית צפייה יותר. תשמעו, אם בספיידר ורס 2 היו יורים בכלב, אז הייתי חושב על להביא לו 2 מתוך 10. אבל אם בשיר ירה בכלבים יותר טוב. מה שכן אהבתי זה שבסרט יש Leave me alone! קירה! קנדה. הסרט הזה גם לכם הזכיר את מגה-מיינד? לא. זה הזכיר לי את הג'ינג'י ממגה-מיינד. אחרי שאמרת הבנתי את ההשוואה, אבל לא כשראיתי את הסרט. כאילו הביאו לו כוחות על, ואז הוא מספר לכולם שאין מלכת אנגליה. כן. כמו שבמים. כמו שבמים. טוב. יאללה. אני נותן לאקירה ציון 4, יותר קרוב ל5, כי בכל זאת הסרט נראה מאוד טוב, ויש בו קטעים יחסית טובים, אבל בסוף הוא מאוד מבלבל וקצת משעמם. אני נותן לאקירה 8 מתוך 10. בינתיים קרוב יותר ל7, אבל כנראה שבצפייה הבאה אני אוהב אותו יותר. הוא פשוט, הסיבה היחידה שאני נותן לו ציון כזה, זה כי ספיידר ורס זה סרט גרוע ולא יורים בכלבים. אני נותן לסרט 7 מתוך 10 עם לב כזה של הלטרבוקסט. אוקיי,
עכשיו, כמו בכל שבוע, מישהו כמו בכל ממליץ פרק. על סרט, ואז כולנו נראה אותו, ואם אתם לא רוצים ספוילרים לסרט שנמליץ עליו, אז תראו אותו עד הפרק הבא. הפעם תורו של מורדי. אורי, זה היה קשה ממש, אני לא הבנתי כמה קשה זה למצוא סרט, להמליץ עליו. אז החלטתי ממש כאילו עכשיו, באמצע שהקלטנו על איזה סרט אני אעשה, שזה The Wolf House, שזה בעברית אין לי מושג, בית השועל אולי, בית הזאב, לה קאסה לובו, סרט מצ'ילי, 2018, 75 דקות. מי הבמאי? הבמאים הם קריסטובל ליאון ווואקין קוצ'ינה. לא יודע איך אומרים את השמות האלה. אוקיי, אז אם אבל, אתם רוצים ספוילרים שכחתי איך קוראים לסרט. לה קאסה לובו. לה The קאסה Wolf לובו. House. The Wolf House, או בית הזאב, אני מניח בעברית. אולי. אז אבל תראו את אותו לונדון. עד הפרק הבא, ואם אתם לא תעשו את זה, אז אתם כנראה תאלצו לא לשמוע את הפרק הבא, או לסבול מנחת זרועי. שאני מניח שאתם מאוד רוצים לשמוע את הפרק הבא. אתם חייבים אז לשמוע יאללה את הפרק ביי. הבא. יאללה, לא, רגע. ביי ביי. למה יאללה ביי? איזה שיר צריך, שמים בסוף? אני יודע, עושים את Beautiful Freaks, פריק של אילס. לא. כן. כן, למה? כי זה שיר ממש טוב. מתאים ל-Poor Things, וזה שיר ממש טוב. לא יודע כמה זה קשור, אבל השם של השיר טוב. אתם ידעתם שג'ון בריון שעשה את הפסקול לסרטים כגון ליידי בירד ושמש נצחית בראש צלול, היה חלק מהפרודוסרים של האלבום Beautiful Freak של אילס. אתה יודע שהאלבום Beautiful Freaks של אילס הוקלט ב-DreamWorks? פוגרס. ובגלל זה לשרק יש את כל הזכויות לשירים של אילס, ובגלל זה בכל סרט של שרק יש שיר של אילס חוץ מברביעי. איזה מלך שרק. איזה סקס שרק. היי, זה השם של הפודקאסט. סקס הפודקאסט, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי, ביי ביי. ביי ביי ביי. להתראות. ביי ביי. אם יש לכם אגב עצות לאיך לעשות פודקאסט, אז תשלחו לי ביי. אם יש לכם שאלות אלינו כסלבריטאים, תשלחו לנו שאלות. נענה עליהם בפרק הבא. לא יודע איפה, אבל תשלחו. Beautiful freak. You're such a beautiful freak. I wish I was more just like you. כן, טוב, ביי. ביי. ביי ביי.